פעם איש טלוויזיה ידוע, ועכשיו גם במאי סרטים. הוא ביים סרט יהודי שנקרא נמוך. הסרט הזה הוא במידה רבה אוטוביוגרפי. הוא דן בנמיכותו של הבמאי. כמחווה לעידן אלתרמן וכדי להגשים לו חלום, אנחנו החלטנו להקטין את עצמנו למידה ליליפוטית ולהרים אותו למידה הנשאפת. שלום לך, הבמאי אלתרמן. שלום, אני מודה לכם שהגשמתם לי את החלום הזה. במאים רבים אומרים שביום סרט הוא מעין תרפיה. הסרט הזה לחלוטין... סרט טיפולי, נכון? לגמרי, זה כן. חסך הרבה כסף לפסיכולוג. לא, האמת היא שזה היה מין ניסיון לחטט בפצעי העבר, וניסיון להבין האם התחושות שאני חוויתי בתור הילד הכי קטן בכיתה, האם עוד אנשים חוו את זה, והתשובה היא כן. כן. מה גובהך? היום אני 1.67 מטר, אני לא מרגיש נמוך. פה ושם ברחוב ככה שניגשים אליי כל מיני אנשים תיכוניסטים, מתחילים לדבר איתי, אז אני נכנס למין... בינתיים אתה עומד על גבי שיעור קומתך הרוחני, וזה כמובן זוקף אותך. בוודאי. היותך מפורסם גם כן מגביע את קומתך, את זקיפות קומתך. אתה עומד הוא זקוף היום, גם אם לא יותר גבוה. תגיד, אבל... הסיפור הזה עם רגשי נחיתות וכל הדברים האלה, תמיד אומרים לכם, מה אתה רוצה? נפוליון היה נמוך, נכון. מרדונה, אנחנו רואים אותו כל הזמן, הוא נמוך. נכון. יצאו מכם אנשים גדולים. גם שחקנים כמובן. המהוללים שבשחקני הוליווד הם נמוכים. דסטין הופמן נמוך. דניאלו לא ענק. נכון. לא, דויטו, דניאל דויטו. טוב, דויטו זה כבר מקרה חריג. זה חריג. בואו אתם מזלזלים. אנחנו מתנסים על דויטו. בואו נראה קטע מתוך הסרט, על קטע שמתאר נמוך אחד, שלא מתלונן על נמיכותו, אלא להפך. הנה. יתרון אמיתי להיות קצר, נמוך, גיליתי בבית הסוהר. בבית הסוהר, במיוחד בצינוק, וביליתי 405 יום בצינוק. לוקחים ממך כל תלבושת חם, ונותנים לך חולצה ומכנסיים דקות. ואם אתה 2 מטר, אז שרוולים נגמרים פה, מכנסיים נגמרים פה. וקר, אם אתה 1.59 מטר, אז אתה כושר שרוולים. וכשר מכנסיים, אתה נושם בתוך החולצה, ויש לך חימום. אתה עוסק בסרט בנמיכות היחסית, ואומר, בנמיכות המותנית תרבותית. נכון. אני לפני שנה וחצי הייתי בפעם השנייה בווייטנאם, גובהי הוא 1.75 מטר בערך, ואני גם אב מותניים, ונקלעתי לאיזה כפר, והתנפלו עליי, ננסים של 1.50 מטר, והתייחסו אליה כבודה המאושר. הם צפתו בלחיה, הם תלשו את דוחי אוזניי, ביקשו ממני ברכות, הייתי ביניהם ענק. בארץ, בעיקר ליד מוטי קרישבאום, עם 1.90 מטר שלו, אני די עלוב. או בסקנדינביה, ששם... בסקנדינביה, נכון. עידן, תגידי, היו כאלה שפנית אליהם ואמרו, תשמע, אני לא רוצה לדבר על זה, לא בסדר. יש ז'אנר של אנשים שנקראים מכחישי הנמיכות. אנשים שמגיעים לי לפופיק ואומרים, אני נמוך. עכשיו, סתם, קוריוז קטן, פגשתי לא מזמן ברחוב, שחקן ישראלי בסרטים מפורסם, לא רוצה להגיד את שמו, אבל כשאתה אומר קולנוע ישראלי, אתה ישר חושב עליו. כן, קשה לבחש. בזמנו פניתי אליו, רציתי שהוא ישתתף בסרט, והוא אמר לי, אני לא מרגיש נמוך, אין לי מה לספר. הזמנתי אותו לפרמירה שתארך בעוד כמה ימים של הסרט שיעלה בקולנוע לב, וישר הוא אמר לי, חבל, חבל, אני רוצה לראות אותו, יש לי המון מה להגיד על הנושא. הבנתי שאנשים לא קל להם לחשוף ולפתוח את המקום הזה, אז פניתי, כן, חלקם ידוענים שקצת אמרו, קשר לה אחר כך. אין בסרט נשים. נכון, הסרט מתרכז... וזה קצת הכעסת אותי. אני יודע שאתה פמיניסט גדול, גם אני אגב, אבל הסרט מתייחס לגברים, והחוויה של... קודם כל מתעסק הרבה בדימוי הגבר, כי היו אצלי הרבה סימני שאלה בתור נער, האם אני גברי מספיק בגלל שאני לא נמוך, בגלל שהתפתחתי מאוחר. ואני מכיר את זה סרט אישי שלי, ואני מכיר את החוויה הזאת כזכר, כבן, ולכן החלטתי להתרכז בבנים. אני לא אומר שבנות
לא סובלות אותו באותו מידע. תגיד, אתה אוהב כדורסל? אתה אוהב לצפות? אני מאוד אוהב כדורסל, מאוד מאוד, בעיקר לצפות. אבל שם היחס בעצם למוטציות האלה, לשחקני הכדורסל, הוא לא יחס של איזה רגש נחיתות, אלא זה סיפור כלפיהם, זה פשוט מוטציות, נכון? אני, קודם כל, אני מעריץ את הנפילים האלה. נכנסתי פעם לחדר הלבשה של מכבי תל אביב, ופשוט אני סוגד לגובה, אני לא מאלה שחושבים שזה מאיים או משהו כזה, זה נפלא בעיניי. שוב, היום אני חושב שאני נטול תסביכים. אתה נותן שאתה סטטיסטיקה מאוד מעניינת שלא ידעתי עליה, שעשו בארצות הברית, שסיכוייו של גבוה בחיים הם אכן יותר גדולים מסיכוייו של נמוך קומה. לחלוטין. רוב נשיאי ארצות הברית הם גבוהים מן הממוצע, אנשי עסקים מצליחים גבוהים מהממוצע. תסתכלו על הנשיאים, כמה נשיאים נמוכים בארצות הברית היו. אבל לא קומיקאים. אבל לא כל עיקר, תשמע, בכלל, אם אתה רוצה להתפלסף קצת יותר, כן. בקומדיה הרבה פעמים לדעתי, צריך את הדיסוננס, כן. משהו שמוביל בן אדם להיות קומיקאי. אני בסרט אומר את זה בעקיפין, כן. שאיכשהו יכול להיות שהקומה הנמוכה גרמה לי לרצון שיאהבו אותי. תראו אותי, להתלבל. עידן, אנחנו לצערנו נצטרך לסיים את הרעיון, לא בגלל שאין לנו זמן, אלא כבר הברכיים שלנו נגמרו פה, תחת לשולחן. יש גבול כמה אנחנו יכולים להקריב באמת בשביל הרעיון הזה. הסרט מי בחר בקולנוע לב תל אביב.